שלום לכולם, וחג עצמאות שמח. פרשת השבוע שלנו, אחרי מות קדושים. לא הרבה פעמים אנחנו מוצאים שחז"ל טורחים להגיד לנו באיזה פורום נאמרו המצוות. אבל פרשת קדושים, קדושים תהיו קדוש אני השם אלוקיכם, כותב לנו רש"י בשם חז"ל, שפרשה זו נאמרה בהקהל. מדוע זה כל כך חשוב לדעת באיזה פורום, באיזה כמות קהל נאמרו הפרשות. אלא יש פה לימוד משמעותי מאוד תמיד, ודאי וודאי לדורנו. יכול אדם לחשוב שבשביל קיום תורה ומצוות, הוא צריך רק את עצמו ואת אלוקיו, אולי גם את משפחתו, וכל השאר רק מפריעים. כל מיני חובות שמוטלות עליו, בגלל שהוא חלק מקהילה, עלולים להפריע לו בעבודת השם. באה התורה ואומרת, קדושים תהיו, פרשה זו נאמרה בהקהל. תדע לך, הצורה היחידה להיות באמת קדוש, הצורה היחידה להיות באמת עובד השם, הצורה היחידה באמת להיות אדם, איש המעלה, זה רק כשאתה חלק מהקהל, כשאתה חלק מהקהל. זכינו, ולאחר 2,000 שנות גלות, 2,000 שנה שהיינו מפוזרים, ו2,000 שנה שהיינו חסרים, תורה, היינו חסרים מצוות שאי אפשר לקיים אותן, לא בציבור ולא בארץ ישראל, זכינו. ובזכות אותם אלו שמתו אחרי מות, בזכות יום השואה ויום הזיכרון, זכינו לקדושים תהיו, להקהל, להיקהל, לעמוד על נפשנו במדינת ישראל, שהיא צמיחת גאולתנו ובארץ ישראל. ואנחנו זוכים להיות קדושים יותר ונעלים יותר, דווקא בזכות זה. שאנחנו נמצאים ביחד בארצנו הקדושה, בתוך המדינה שלנו, בשלטון יהודי, שמטיל עלינו חובות ומשימות. בזכות זה אנחנו נהיים עובדי השם גדולים יותר וקדושים יותר. חג עצמאות שמח ושבת שלום.